יש לגשם ריח טוב, כתבה ריקי זקן. גשם מטפטף ברחוב, יש לגשם ריח טוב. נחליאלי שמח, מקפץ, ושמח כל פרח וכל עץ. גשם מטפטף לו משמיים, מנגן את שיר המים. פרדס רחוק מכאן וקרוב ליד אגן. חילי חילזון קורא, הידד לגשם היורד. בשדה בין שלוליות, חילי חילזון יצא לרקד. שמח ברחוב, יש לגשם ריח טוב. וגם אני אצא לי לומר שלום לנחליאלי ולחילי. אריח את הגשם ברחוב, כי יש לגשם ריח טוב. מילים רטובות, כתבה ריקי זקן. בין טיפות מטר ברחוב קר, הרחוב רטוב ומה טוב. בלילה טל נח על פטריה, ובבוקר המטר דופק על מטריה. שיטפון ברחוב ומה טוב. שבלולי שמח, כתבה ריקי זקן.
עננים לבנים בשמיים מצטופפים. כאשר הם יתנגשו, יתחילו טפטופים. ושבלו לי קט שמח, מחכה את הגשם בביתו לארח. מקרצף מנקה ולגשם מחכה. שבלו לי קט אל השדה יוצא, את השביל לאט ובכבדות חוצה. אך היה הגשם, את הגשם לא מוצא. אל העננים קורא, הקשיבו, מים משמיים, אביו. כי שבלו לי קט, כאן מתייבש, את הגשם מבקש. והעננים צפים, בשמיים מצטופפים. והנה באו טפטופים. שבלו לי קט שמח את הגשם בביתו לארח. לענות מהחורף, כתבה ריקי זקן. לומדים לענות מהחורף למרות שהוא קר. לומדים לאהוב את הרוח עד כמה שאפשר. יש רוח עליזה, מותניים מזיזה, שרה, שורקת לך, יש רוח, שמחה. אך בחורף, באה רוח פרצים, נושבת למטה, מצמרות, העצים. מצמררת וקרירה, הרוח יודעת לעורר שערה, יש רוח שקטה, יש רוח ערה. לומדים לענות מהחורף למרות שהוא קר. לומדים לאהוב את הרוח עד כמה שאפשר. גשם בחלון, כתבה ריקי זקן. הנה לי הרוח באה, לי נושבת, לי היא שרה. הנה באה רוח והביאה שערה. כמה טוב להתבונן מן הצד, מהחלון, לשמוע את הגשם יורד בשיטפון.
להתבונן בסערה מן הצד, להיות ליד. הנה לי, הגשם הנחמד, יורד עדין ודק, כמה טוב להביט בו מן הצד. להיות עטופים בחום ולנפנף לגשם לשלום. ציפורים בין שלוליות, כתבה ריקי זקן. ציפורים עפות משמיים אין יורדות לרחוץ בשלוליות, ועם צמאות אין שוטות מבריקות נוצות וממריאות. טוב שיש שלוליות וציפורים באות ממרחקים צמאות. טבלות מתקלחות לשמיים עפות מצוחצחות, כי תמיד ציפור אחת שמחה נשארת לשיחה. ותמיד באה אחרת, עם ציפור אחת ערכה. ציפור אחת שמחה, נשארת לשיחה, בשלולית מתקלחת, ולשמיים היא בורחת.